שלום חברות יקרות, השיעור נלמד איך לסרוג עמודים כפולים מצולבים. סורגים 7 עיני שרשרת כדי לתת גובה לשורה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. מסובבים 4 סיבובים על המסרגה. 1, 2, 3, 4. מכניסים את המסרגה לתוך העין הראשונה, תופסים חוט. יש לנו עכשיו 6 לולאות על המסרגה, תופסים חוט, מוציאים מ2, תופסים חוט, חוט, מוציאים מ2. יש לנו 4 לולאות על המסרגה, מסובבים 2 סיבובים על המסרגה ומכניסים את המסרגה בעקיפה של עין אחת. עוקפים עין אחת ונכנסים לעין הבאה, תופסים חוט וממשיכים לסרוג כשתופסים חוט וכל פעם מוצאים משתיים עד שנשאר לולה אחת על המסרגה. סורגים מעין שרשרת אחת, מסובבים 2 סיבובים על המסרגה ומכניסים את המסרגה מתחת שתי החוטים שמחברים את שתי הרגליים של ה-X. תופסים חוט, מעבירים מתחתם. יש לנו 4 לולאות על המסרגה וסורגים עמוד כפול. האקס הראשון שלנו מוכן. מסובבים 4 סיבובים על המסרגה. 1, 2, 3, 4. נכנסים לתוך העין הבאה. תופסים חוט. תופסים חוט, מוציאים משתי לולאות. תופסים חוט ומוציאים משתי לולאות. נשאר לנו 4 לולאות על המסרגה. מסובבים 2 סיבובים. עוקפים עין אחת ומכניסים את המסרגה לעין הבאה. תופסים חוט ועכשיו תופסים חוט וכל פעם תופסים חוט ומוציאים שתי לולאות. מסובבים 2 סיבובים על המסרגה, מכניסים את המסרגה מתחת שתי החוטים שמחברים את שתי הרגליים של ה-X, תופסים חוט ומעבירים מתחתם, יש לנו 4 לולאות על המסרגה וסורגים עמוד כפול. הנה סרגנו 2 עמודים כפולים מצולבים, וכך ממשיכים עד סוף השורה. הנה ככה נראית שורה של עמודים כפולים מצולבים. להתראות בשיעור הבא.